שרה מירי רגב, שלום. אני יואב לוי, המחזאי והבמאי של ההצגה חטופים בנושא ילדי תימן. אני יודע שאת אלופת הנאומים, יודעת לנאום להמונים, לבוחרים, לחברי מרכז, למימונה, לתימניאדה, בעיקר לפסטיבלים גדולים. סבבה, זה חלק מהתפקיד שלך באיסוף קולות לבחירות. לנאום זה קל, אין מחויבות מעשית, אני יודע, תופסים נושא, נועמים, ויאללה, לאייטם הבא. תקשיבי, אני מגיב כאן בעקבות נאומך בכנסת בנושא. עד פעמיים אישרת את בואך להצגה חטופים ולא הגעת. לא את ולא אף אדם ממשרדך. ובכן, זה המכתב שקיבלתי מהכפופים לך בפרויקט תרבות לפריפריה. אני מקריא. המופע אינו עומד בתנאי הסף שקבעה הוועדה. כלומר, הוועדה פסלה את ההצגה למרות שלא ראתה את ההצגה ולמרות שביקשתי שיבואו לראות. תאמיני לי, אני לא נאיבי, לא אני ולא התימנים, אנחנו אנשים טובים. אבל על זה שאת במשרדך לא סופרים ממטר את המחזה היחיד שקם בארץ בנושא, לא יכולתי לשתוק. אז עשי לי טובה, אם לא לקחת תחת חסותך, תחת חסות המשרד שלך, את המחזה חטופים, אל תנעמי בנושא. אל תהיי בעד ואל תהיי נגד. תמשיכי לנאום על דברים שלך, על דברים שיש בהם מגמה פרסומית שתעזור לך בהמשך. תודה לך, יואב לוי.